תערוכה חדשה שמציגה את יצירות האמנות של נשים דתיות, מנסה לבחון את גבולות זהותן המגדרית, הדתית והאמונית. התערוכה מוצגת במשכן לאמנויות בעין חרוד, והיא נקראת צענה וראנה, ובעניין הזה אנחנו רוצים לומר שלום ליעל שמעוני, יוצרת בתערוכה. שלום וברכה. אז התערוכה מציגה את יצירותיהן של נשים דתיות, ספרי לנו מה מייחד אותה. התערוכה כרגע במשכן לאומניות אין חרוד, היא תערוכה מאוד מאוד מיוחדת, וכך שהיא מביאה אומניות שבדרך כלל לא נחשפות בחלל מוזיאלי, אומניות שמגדירות את עצמם כדתיות והן גם נשים, ובעצם יש הרבה יצירות שמסתכלות על נושאים חשובים מנקודת מבט אחרת, וכל מי שיבוא לתערוכה יוכל למצוא בה באמת נקודות מבט חדשות והתבוננויות חדשות על המציאות שהוא מכיר. כן, ספרי לנו על היצירה האישית שלך בתערוכה. אני מציגה עבודה שבעצם פותחת את התערוכה. זה שער בגודל של 2 מטר על 1.80 מטר. מצויר שם שער של ספר קודש שבעצם שיחקתי עם המוטיב של השער והכנסתי לתוכו שתי דמויות נשיות שעומדות כעמודי תווך בקדמת השער. ובמרכז העמוד של השער יש את הטקסט של אחד מהספרים הקדומים, ההוצאות הקדומות של צענה וראנה, שזה ספר שנכתב עבור נשים שלא ידעו לקרוא עברית באשכנז, שיעזור להם ללמוד פרשת שבוע ולהתפלל. עבודה הזאת היא אחת מסדרה של עבודות שעוסקת בשערים. יש לי כאן בתוך בית הכנסת הזה עוד עבודה שלצערי אתם לא יכולים לראות, והרבה סמלים בעבודה שמתייחסים למצב של נשים היום אל מול עולם של לימוד התורה ונשיות, ומה בעצם המקום שלנו בתוך ההיכל הזה של התורה, וכל מיני שאלות שהעבודה שואלת שעוסקות בעיוורון וראייה גם של נשים בעם ישראל וגם של עם ישראל בכלל. קצת קשה לפרט עליה בלי להיכנס לעומק, אין לנו מספיק זמן. אני רק מפזרת רמזים. מזמינה לראות את העבודה ולפתוח את כל הרמזים שגלויים וסמויים בתוכה. נשמע בהחלט מרתק ומעניין. אפשר כאמור לראות את התערוכה במשכן לאמנות בית חרוד. יעל שמעוני, תודה רבה לך. תודה לך.